שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, ה-27 לדצמבר 2015. אנחנו מתעוררים לבוקר יום ראשון עם ירח שהוא עדיין בשור, אבל הוא כבר ירח שחור, הוא יהיה ככה עד השעה 1, אז הוא ייכנס לאריה ויכניס תנופה חדשה ואנרגיות מאוד נעימות, מאוד קריאטיביות ואנרגיות של לב לתוך היום ראשון הזה, לתוך החיים שלנו. עד אז, עד השעה 1 בצהריים, זה יום שהוא טיפה שקט מדי בשביל יום ראשון. כלומר, אנחנו לא היינו צריכים לצפות לגדולות ממנו, זה יום שטוב מאוד לדאוג בו לדברים קיימים, לאו דווקא להתחיל דברים חדשים, לפחות לא עד השעה 1. יש אספקט בשמיים שאנחנו צריכים להתחיל לשים לב אליו, שמתחיל היום בשעה 6 בערב, שזה מרקורי במרובה למרס. זה אספקט שדובר עליו רבות באסטרולוגיה, קצת נאמר לכם מה בעצם הוא אומר. כשמרקורי נמצא בזווית כזאת למרס, קודם כל אנחנו צריכים להיזהר עם כל מה שקשור בכבישים, בניווט שלנו בדרכים, להיזהר מתאונות, להיזהר לו לעשות דברים שטותיים שיכולים לסכן אותנו. אלו כמה ימים שילוו אותנו עכשיו בערך שבוע, שהם זמן יותר מסוכן מהבחינה הזאת, אז באמת לא לקחת סיכונים מיותרים. גם התקשורת שלנו יכולה להיות טיפה יותר קצרה מהרגיל, ואנחנו יכולים לחוות יותר חיכוכים על הרקע הזה, אז אנחנו צריכים לשים לב. בעצם יש פה גם איזשהו התקדשות בין הרצון שלנו והמחשבות שלנו, בין החלק שרוצה לקדם דברים לבין החלק שעושה להם ניתוח אנליטי ומחשבתי. אנחנו צריכים לעשות אינטגרציה של שתי המקומות האלה בתוכנו. הפעולה שלנו מצד אחד והחשיבה והתכנון שלנו מצד שני, ונראה שהשבוע הקרוב הולך להיות קצת אתגרים מהבחינה הזאת. כפי שאמרתי, החל מאחת בצהריים יש לנו ירח באריה שמוסיף לנו המון אנרגיות של השתתפות בעולם, השתתפות עם הלב ושל יצירה ושל עשייה. אז דווקא החל מהצהריים יותר חשוב להתמקד בלהכניס להילוך שני. עד הצהריים תהיו סלחניים עם עצמכם. תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה מחר, להתראות.